ואז אתה פתאום אומר, רגע, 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 יש משמעות למילה הזאת, משמעות למילה הזאת, ואז שאתה מנתח טקסט שהוא מחוץ עליך, זה מביא אותך למצב אחר כך, שברגע שאתה מדבר עם עצמך, אתה שם לב לטקסטים שאתה מדבר עם עצמך. אוקיי, זה דבר אחד מעניין שנוצר מהלימוד הזה. דבר נוסף מעניין בסיפור הזה, יש שתי דרכים להיות מאושר. יש שתי דרכים להיות מאושר. דרך אחת היא על ידי שהם מבינים ששום דבר לא מחויב והכל רק אפשרי, נכון? מה הדרך השנייה? תסתכלו. הפוך, לא? נכון, הפוך. כי זה לא משנה. והדרך השנייה אומרת ששום דבר לא אפשרי והכל מחויב. עכשיו תסתכלו. יש בעיקרון... חכו רגע אחד. יש בעיקרון שתי דרכים להיות מאושר. אוקיי? מה הדרך הראשונה אמרנו? שום דבר לא מחויב והכל אפשרי. נכון. שנייה אחת. מה אמרנו? שום דבר לא מחויב, והכל אפשרי. מה הדרך השנייה? מה הדרך השנייה? ולמה כשבן אדם חושב ששום דבר לא מחויב והכל רק אפשרי, לא יכול להיות לא רע? כי בסוף יש רק מחויב אחד. לא, למה כשבן אדם חושב... לא נצמד ליצד. הוא לא... הכל אפשרי. יפה. עכשיו, מה הדרך השנייה להיות מאושר כשאתה חושב... מה, נצמד למחויב? שהכל מחויב. נראה לי סבל. לא, אבל תשים לב למילה. כשהכל מחויב. הדרך השנייה להיות מאושר היא על ידי שתבין שהכל מחויב ושום דבר לא אפשרי. מה זאת אומרת הכל מחויב? אתה יכול להכיל את שני הצדדים. מה זאת אומרת הכל מחויב? אני אסביר לכם מה הכוונה. אני יכולה להבין את האפשרי, לא את המחויב. אנחנו נסביר לך, אנחנו נסביר לך. אני רגע רוצה להסביר לך, תקשיבו. בלימוד יש את דרכי לימוד. דרך אחת של לימוד זה בעצם לקחת דברים שנראים שונים ולהראות לך שהם אותו דבר. זה נקרא להפוך את המחויב לאפשרי. אתה לוקח, נכון שיש הבדל בין זה לזה? נראה לך שאין הבדל. זה נקרא להפוך את המחויב לאפשרי. אתה אומר, אני חייב, ואומרים לך, לא, אתה לא חייב, זה אותו דבר, במהות זה אותו דבר. הלימוד הזה זה לימוד הפוך, זה בעצם להפוך את האפשרי למחויב. נכון שאתה חושב שזה לא משנה אם הוא יגיד ככה או ככה? לא, לא, זה משנה, אני אסביר לך למה זה משנה, ואם הוא רוצה להגיד ככה, הוא חייב להגיד ככה, ואם הוא רוצה להעביר מסר, הוא חייב להגיד משהו אחר. זה נקרא להפוך את האפשרי למחויב. בדיוק הפוך. עכשיו, אני אומר לכם שהאושר נמצא בקצוות. אם תחשוב ששום דבר לא מחויב, יהיה לך טוב. אם תחשוב שהכל מחויב, גם יהיה לך טובה. אל תעבור בזה. אוקיי. יש, אני מסביר לכם עוד פעם. אני רגע מסביר לכם, קודם כל מבחינת תהליך. קודם כל מבחינת תהליך, תסתכלו. תבינו משהו מעניין. נגיד שאני לוקח פסקה מטקסט, ואני אומר לכם, בואו נחשוב מה מהות, מה המשמעות הפנימית של הטקסט, ובאיזה דרכים נוספות היה אפשר להגיד את אותו דבר. זה בעצם מראה שזה לא מחויב להגיד את זה ככה, זה רק אפשרי להגיד את זה ככה, אבל אפשרי גם להגיד אחרת. אבל בלימוד פה אנחנו עושים הפוך. נגיד שכתוב משהו מסוים, אני אומר לך, בוא תגיד לי למה הוא היה חייב להגיד את זה ככה, ולא יכל להגיד את זה בצורה אחרת. זה נקרא להפוך את האפשרי למחויב. תמיד למה זה מחויב עכשיו? למה האושר נמצא בקצוות של שום דבר לא מחויב או הכל מחויב? אני אסביר לכם מה המשמעות של זה. איך זה קשור לניתוח של הטקסט? תראו, בן אדם רע לו בגלל שהוא לא רוצה את מה שקורה לו. עכשיו תסתכלו טוב טוב. למה רע לו? אומר, אני לא רוצה את מה שקורה. לדוגמה, נגיד כואב לו הרגל. אומר, לא רוצה את זה. עכשיו, מה המחויב שלו? שלא יחב לו הרגל. יפה. למה רע לו? כי הוא אומר, מחויב שלא יחב לי הרגל, וכואב לי הרגל, לכן רע לי. אז מה אמרנו פעם? תהפוך את המחויב לאפשרי, תגיד לא, זה לא מחויב שלא יחב לי הרגל, אפשרי שגם יחב לי הרגל. ואם אתה תגיד זה לא מחויב שלא יחב, זה אפשרי שיחב, אפשרי שלא יחב, אז זה לא משנה אם כואב או לא, ואז לא בא לך. זה נקרא להפוך את המחויב לאפשרי. עכשיו בואו תראו הפוך, אם אנחנו לוקחים את האפשרי, הופכים למחויב, איך גם כן לא יהיה לו רע. תגיד שמישהו כואב לו הרגל, למה כואב לו הרגל? לא בגלל שהוא אומר מחויב לי שלא יחב לי הרגל. מסיבה אחרת, כי כשכואב לו הרגל, הוא חושב שזה לא מחויב שיחב לו הרגל. שימו לב למשהו מעניין. אם היו אומרים לבן אדם, אתה הבנת? מה אתה הבנת? פשוט להסתכל על זה מהכיוון של הכאב, במקום הכיוון של הלא יחב. יפה, יש ככה, יש, כואב לי הרגל. מחויב לי שאני לא רוצה שיחב לי הרגל.
למה אתה אומר שזה מחויב? מה זה משנה לך אם כואב או לא? תגיד, זה לא משנה, לא יחב לך. יש כיוון הפוך. אתה אומר שאתה לא רוצה שיחב לך הרגל. אתה יודע למה אתה סובל? לא בגלל שהרגל כואבת לך, בגלל שאתה חושב שרגל כואבת זה אפשרי ולא מחויב. עוד פעם, אתה חושב שזה שהרגל שלך כואבת זה אפשרי ולא מחויב. מה זאת אומרת? אם היית חושב שיש דבר טוב בכאב של רגל, שאתה יכול להשיג אותו רק אם הרגל שלך כואבת, ואם הרגל שלך לא תיחב, אין שום דרך בעולם שתשיג אותו, היית אומר, טוב, מחויב שתיחב לי הרגל, וגם אז לא עליך רע מזה שכואבת לך הרגל. אם היית חושב שיש יתרון ספציפי ברגל כואבת, שאין שום דרך בעולם להשיג את היתרון הזה, אתה איתנו? תתרכז. אני שומע. לא, לא, לא שאלתי אם אתה שומע, שאלתי אם אתה איתנו. תקשיב, בן אדם כואבת לו הרגל. אני אומר לכם כזה דבר, אם נגיד אומרים לך, כואבת לך הרגל, אין בעיה. כל דקה שכואבת לך הרגל, אתה מקבל מיליון דולר. אוקיי, סבבה. אבל היית אומר, רגע, אבל למה? אי אפשר לתת לי את המיליון דולר בלי שיחב לי הרגל. אומרים לך, לא. והוא מסבירים לך איזה משהו, שם שכנע אותך, תקשיב. אין אפשרות להשיג את זה בלי שיחב לך הרגל. חייבים שיחב לך הרגל בשביל המיליון דולר. אתה אומר, טוב, אם חייבים שיחב לי הרגל, וכל דקה שכואב לי הרגל אני מקבל מיליון דולר, ואין שום אפשרות בעולם לקבל את המיליון דולר האלה בלי שיחב לי הרגל, אתה אומר, וואלה, איזה כיף, כואב לי הרגל. ואתה פחות סובל מזה. למה? כי אתה בטוח שאין שום דרך בעולם שתשיג את מה שאתה רוצה בלי שיחב לך הרגל. עכשיו פה, ההסבר שלי הוא לא מדויק ב-100%, כי התועלת היא עדיין יחסית, כי עדיין גם רע לך מזה שכואב לך הרגל, וגם טוב לך מזה שקיבלת תועלת. אבל לקחת, אבל אם אנחנו נסתכל על העומק של הדבר, כי אתה עדיין אומר, יכלו להביא לי את הטוב בלי הרע של הכאב. למה לא יכלו להביא לי את הטוב בלי הרע של הכאב? אבל אני אומר לכם, שאם בן אדם היה מבין למה מחויב שיהיה לך את הרע של הכאב, למה אין שום אפשרות בעולם שלא יהיה לך כאב ברגל, גם אז לא אכפת לך שכואבת לך הרגל. הסיבה שרע לבן אדם שכואבת לו הרגל, זה רק כי הוא חושב שאפשרי שלא תיחב לו הרגל. הוא אומר, רגע, מאחר שאפשרי שלא תיחב לי הרגל, אז רע לי מזה שכואבת לי הרגל, אבל אם הוא היה חושב שמחויב המציאות שיחב הרגל, אז הוא כבר לא יכול גם לרצות שלא יחב לו הרגל, ואז גם לא רע מזה שכואבת לו הרגל. זאת אומרת, אם, עכשיו, אז למה אתה סובל? כי אתה אומר, מחויב לי שלא יחב הרגל, ואפשרי לי שיחב הרגל. אז אתה אומר, אני רוצה להפוך את האפשרי הזה למחויב הזה. יש לך ככה, בעצם אתה, יש לך לא כואב רגל, כן כואב רגל. עכשיו, מה בן אדם במוח שלא אומר? בן אדם רגיל אומר, תראה, שלא יחב לי הרגל זה מחויב, אני רוצה שזה תמיד יהיה ככה, שיחב לי הרגל זה אפשרי, ואני לא רוצה שהוא יהיה, אני רוצה שיחב לי הרגל יתבטל, ושיהיה לא כואב לי הרגל, זה מחויב לי. אבל אם היית עכשיו, בוא נלך לראשון, מה הראשון אומר? לא, למה אתה אומר שמחויב שלא יחב לך הרגל? תגיד, זה אפשרי, שניים אפשריים, אז לא אכפת לך מה קורה. כי במהות זה אותו דבר, אותו דבר לא משנה. אבל יש גם שיטה נוספת, השיטה נוספת היא הפוכה, אומרת ככה, למה אתה אומר שכואבת, למה אתה לרע לך? אתה אומר, זה מחויב, וזה אפשרי. אבל אם היית, כמו שאתה אומר, אני ממש רוצה שלא יחב לי הרגל, את אותו עוצמה היית אומר, אני ממש רוצה שיחב לי הרגל, אם גם האפשרי הזה הופך למחויב, ואיכשהו היית מצליח לראות למה זה מאוד חשוב שיחב לך הרגל, בדיוק כמו שאתה יכול להסביר לי למה אתה לא רוצה שיחב לך הרגל, באותו מידה תסביר לי למה אתה כן רוצה שיחב לך הרגל. היית מסביר לי למה מחויב המציאות שיחב לך הרגל, עד כדי רמה מחויב מושלם שאתה כבר לא יכול לראות ההפך שלו, במילה גם לא עליך רמה ששוכב לך הרגל. מה שאני מנסה לומר, שאתה סובל בגלל שאתה עושה הפרדה. אם היית חושב ששום דבר לא מחויב, לא עליך רע, אבל גם אם היית חושב שהכל מחויב, גם לא עליך רע. אם בן אדם היה אומר, שום דבר לא מחויב, אז מה אכפת לך מה קורה? אם היית אומר, הכל מחויב, אז אתה נכנע. איפה אתה סובל? כשאתה אומר, לא, אני מבין שזה קורה לי וזה לא מחויב, ואני רוצה שיקרה מחויב אחר. אם לא עליך שום מחויב בחיים, לא יכול להיות חרה. אם אין לך שום דבר שאתה אומר, אני חייב שהוא יקרה, לא רע לך. אין שום מחויב, אין רע. אבל אם הכל מחויב, זאת אומרת שכל מה שקורה לך, אתה אומר, טוב, זה חייב לקרות, טוב, זה חייב לקרות, טוב, זה חייב לקרות. אז אם זה חייב לקרות, אז גם כן אין שום בעיה. עכשיו, למה בן אדם רע? לא, רק הוא אומר, זה לא חייב לקרות. עכשיו, מה אנחנו עושים פה? הופכים את האפשרי למחויב. אנחנו לוקחים טקסט, ומה בן אדם אומר, טוב, מה זה משנה אם הוא אומר ככה או ככה?
עכשיו, בעיקר שאתה אומר, מה זה משנה, לכן כשכואב לך, אתה אומר, רגע, אבל מה זה משנה אם כואב לי או לא כואב לי? אני רוצה שלא יכאב לי. לא, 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 יש סיבה מיוחדת למה כואב לך. ואם אתה תמצא, אם בן אדם יגיע למצב שכל מילה שהוא רואה בטקסט, כל מילה, כל צורה, כל פסיק, כל זה, הוא יבין מה המשמעות של זה. ולמה בלי זה לא היה, והטקסט היה יוצא על הפנים, זה הביא אותו למצב שבמוח שלו, כל דבר שגם יקרה לו, הוא יבין למה זה קרה לי, ולמה זה היה צריך לקרות ככה, ולמה זה לא היה קורה ככה, המצב היה על הפנים. תסתכלו, לקחת טקסט ולנתח אותו, זה בעצם לקחת צורות שבונות רעיון, ולבדוק איך כל אחד מהחלקים של הצורה הוא מחויב. כאילו, מה הדבר הטוב שיש בכל אחד מהחלקים של, של הטקסט. עכשיו, אותו דבר בדיוק, מה זה החיים של הבן אדם? הרבה אירועים, הרבה צורות, שמרכיבים לו את הסיפור של החיים שלו. והמטרה היא שאתה תמצא כל אירוע בחיים שלך, למה היה מחויב שזה יקרה ככה? למה היה חייב שזה יקרה ככה? אם בן אדם יקום בבוקר וכל מה שקורה לו... מה היתרון בדבר? מה היתרון בדבר? בדיוק, עד כדי רמה של יתרון מוחלט. מה זה יתרון מוחלט? שחייב שזה יהיה ככה, שאין שום דרך בעולם שיהיה אחרת. שמוכרח שיהיה ככה. אם נגיד לדוגמה, היית מרגיש שאתה רובוט, ושלשום רובוט ובמאה אחוז היית מרגיש את זה גם לא לך, רק היית משחרר לגמרי. כל מה שקורה לי זה מחויב, אין לי בחירה, לא רע. אם היית מרגיש שאני בוחר את הכל, גם לא רע. איפה הבעיה? שאתה גם וגם. מה שאני בא להגיד, התהליך שהופך אפשרי למחויב, הוא מביא אותך בסופו של דבר בדיוק לאותה נקודה, כי לא הפכת את המחויב לאפשרי. דבר נוסף שנותן התהליך הזה של התרגול, להפוך אפשרי למחויב, הוא בעצם, מה שאנחנו עושים פה זה בעצם תהליך של יצירת נפרדות. למה? יש תהליך של יצירת אחדות. מה זה יצירת אחדות? בוא ניקח מילים שונות ונראה איך זה אותו דבר. זה נקרא ליצור אחדות. יש פה תהליך אחר. בוא ניקח מילים שנראות לך אותו דבר ונבין למה הם שונות. זה נקרא ליצור נפרדות. תהליך של יצירת נפרדות, יצירת נפרדות. עכשיו תראו, המיומנות זה לא רק ליצור אחדות, לא רק להגיד שום דבר לא משנה. המיומנות זה גם ליצור אחדות. למה? מה שאני אומר עכשיו זה באופן יחסי. אחד החסרונות שאנשים מוצאים באחדות זה שהיא משעממת. האם זה נכון? לא נכון. אבל באופן עקרוני, אנשים, אחד החסרונות של אנשים שאומרים, אם אנחנו נצמד לאחדות, החיים שלנו ישעממו. אני אומר לכם, ומה החיסרון של הנפרדות? שאתה אומר, החיים שלי מלחיצים אותי מדי, כי אני מרגיש שכל דבר מחויב. עכשיו, מה השלמות? השלמות זה שאתה יודע לשחק. השלמות זה שאתה יודע אם אתה רוצה להסתכל על המהות לראות שזה לא דבר, אם אתה רוצה להסתכל על הצורה לראות שזה משהו אחר. ואז אתה יכול לבחור. אם אתה יודע רק להפוך מחויב לאפשרי, נתקעת בלופ של השם משעמם. אם אתה יודע כל דבר להבין למה צריך אותו, ואתה לא יודע גם להבין למה זה לא משנה, אז אתה נתקעת בלופ של הכל מחויב לי ואני בבעיה רצינית. אז אני בכלל מתוסבך כי אני כבר לא יודע אם להגיד ככה או ככה. אבל אם אתה יש לך את שתי הכלים, אז אתה יכול לשחק את המשחק. אתה אומר, אם משעמם לי, אני אראה למה זה מחויב. אם מלחיץ אותי, אני אראה למה זה אפשרי. אז אתה יכול לתמרן. מה בא לי? למצוא למה זה מחויב או למה... אם אתה מרגיש משעמם לך, אתה אומר, מה בא לי? יותר משעמם או פחות, מה בא לי? כאילו הבחירה היא שלך. בדיוק, אבל אתה בשביל שתהיה לך את היכולת ליצור את העולם, ליצור חיים, ליצור מה שאתה רוצה, אתה צריך לדעת טכניקה, איך הופכים אפשרי למחויב. איך לוקחים דבר שנראה לך אותו דבר? לא, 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 מחויב לעשות את זה. ואז זה בעצם נותן לך משמעות לחיים. כי אז כל דבר הופך למשמעותי. עכשיו תראו משהו עוד יותר מעניין. אם היינו לומדים רק את הרובריקה של להפוך אפשרי למחויב, אז זה היה יכול להכניס את הבן אדם ללחץ. למה? הוא אומר, רגע, אז כל מילה שאני נראה יש לה משמעות. אז הוא היה מגיע למצב שהוא כבר לא יודע מה להגיד. הוא אומר, רגע, אני נגיד ככה או ככה, כי לזה יש יתרונות ולזה יש יתרונות, זה כבר לא יודע מה להגיד. אז מה אמרו לו? אל תדאג. גם המחויב הוא גם אפשרי. אנחנו גם יכולים להסביר גם למה זה לא משנה. עכשיו, אם בן אדם לומד רק למה זה לא משנה, הוא אומר, טוב, אז אם זה לא משנה איזה מילה אני אומר, זה גם לא משנה אם אני אגיד או לא, אז זה גם לא משנה כלום, אז למה בכלל לדבר? ולא, זה משנה לדבר, וזה אפילו משנה איזה מילה להגיד, וזה משנה איך תגיד את המילה. איפה זה לא משנה? איפה זה משנה שזה משנה שזה כן. ובסוף, בסוף, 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 אתה תראה שזה עין או אח, משהו כזה. אתם, זאת אומרת, זה חלק מהשלמות, הפרינציפ הזה של, של האפשרי והמחויב. ואני אומר לכם עוד דבר, כל בן אדם שמשעמם לו בחיים, יש לו שתי פתרונות אפשריים לבעת השעמום. פתרון אחד, להגיד לא משנה שמשעמם לי. ואז כבר לא משעמם.
מה, אז לא אכפת לך שם שערם? לא יהיה לו רע מזה שם שערם. לא, אבל כבר לא יהיה את ההגדרה של שיעמון. נכון. או להתחיל למצוא עניין. עכשיו, להגיד לא אכפת לי שם שערם לי, זה נקרא להפוך את המחויב לאפשרי. להגיד, אני אמצא עניין, זה בעצם נקרא להפוך את האפשרי למחויב. בדיוק, בדיוק, בדיוק. ושניהם זה המשחק. מה מצחק עכשיו בא לך? טוב. להגיד, להפוך את האפשרי למחויב, אז אני הבנתי שתי אופציות, אם משעמם לי, אז או שאני אגיד מחויב שמשעמם לי, או שאני אגיד אני אמצא עניין. לא, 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 עוד פעם, עוד פעם. אם משעמם לך, יש לך שתי אופציות. להפוך אפשרי למחויב במצב שמשעמם לי, אני הבנתי שיש פה שתי אופציות, או שאני אגיד אז מחויב שאני משעמם, לא, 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 לא. או שאני אגיד מחויב שנמצא עניין. לא, זה אותו דבר. זה אותו דבר, זאת אומרת, יש פה כמה, המון היבטים. מה שאמרתי אחרון זה ככה, אם משעמם לך, יש לך שתי אופציות, או להגיד זה לא משנה משעמם לי או לא, שזה נקרא להפוך את המחויב לאפשרי, או להגיד, אני אמצא עניין, איך מוצאים עניין אם משעמם לך? הופכים את האפשרי למחויב, רואים משעמם לי כי זה נראה לי אותו דבר, בוא ננסה למצוא עניין, ואז זה יראה לי שונה, ואז זה יעניין אותי. את הבנת? מה הבנת בערך? אם המחויב שלי זה שלא יהיה לי משעמם, אז להפוך את האפשרי למחויב זה למצוא עניין. אם השאלה מה אתה מגדיר? רגע, עוד פעם. בן אדם קם בבוקר אומר, החיים שלי משעממים, אני לא יודע מה אני עושה פה, הכל אותו דבר, זה זה, אוקיי? אפשרות אחת להגיד לו, אז מה, גם זה לא משנה. מה אתה אומר? שמחויב שיהיה לך חיים מעניינים, ואתה לא רוצה חיים משעמם, גם זה לא משנה. זה נקרא להפוך את המחויב לאפשרי. אתה אומר, מחויב שלא ישעמם לי, לא, בוא תגיד, אפשרי שישעמם לי, אפשרי שלא ישעמם לי, ואז לא אכפת לך אם ישעמם לך, זה נקרא להפוך את המחויב לאפשרי, אבל יש הפוך. אם בן אדם אומר, תראה, העבודה שלי משעממת, ואני כל הזמן עושה את אותו דבר, והחיים חוזרים על עצמם וזה וזה, למה הוא אומר את זה? כי הוא לא יודע להפוך את האפשרי למחויב, הוא לא יודע לקחת כל, הרי שום יום זה לא בדיוק כמו אתמול. ואם אתה יושב מול קיר, רק נגיד, רגע. כל רגע, נגיד כל רגע אתה מול קיר, עדיין ברגע השני, זה לא כמו ברגע הקודם, זה לא בדיוק אותו דבר, משהו השתנה, בראש שלך, במציאות, בקיר, משהו, האטומים זזו מן השמאלה, משהו השתנה. אתה אומר, אבל מה זה משנה אם האטומים נמצאים פה או פה? זה משנה, אנחנו נסביר לך מה זה משנה. עכשיו, איך בן אדם יכול להגיע למצב שאם האטומים זזים ימין או שמאלה, שזה יוצר לו משמעות אחרת? איך אפשר ליצור משמעות? מה אכפת לי אם האטומים פה או פה? זה אותו דבר. אתה מתחיל לקח טקסט, תתחיל לתרגל בקטן, קח טקסט, תראה דברים שנראים לך אותו דבר, תתחיל למצוא מה ההבדל ביניהם. עד כדי כך שבסופו של תהליך תגיד, אם האטומים נמצאים ככה, זה משמעות אחת, אם ככה זה משמעות אחרת בכלל. אם זה ככה זה משמעות אחרת, איך יכולתי להשתעמם? תראה, יש אטומים במקומות אחרים. ראיתם, זה הכל תהליכים... בקטן. נכון, תתחיל בקטן, קודם כל תיקח טקסט. עכשיו תראו משהו, את הבנת? אז אוטומטית לא נהיה לי משעמם, ברגע שכל דבר אפשרי מחויב, זה אוטומטית לא נהיה לי משעמם. לא שאני צריכה להתאמץ ולמצוא עניין. עצם זה שאתה אומרת משעמם, את כבר מחייבת את זה שלא יהיה לך, כאילו, את מחייבת את זה. כן, כאילו בעצם שאתה אומר להפוך כל אפשרי למחויב, אז אני אוטומטית נמצאת במצב שלא ישעמם לי. כי כל דבר הוא מחויב, כל הזמן יש הבדל. בין דברים, אז תמיד יהיה לי עניין. נכון, אז שום דבר לא אחד. שום דבר לא אחד, אז הפעם. כאילו אין התמקדות במשהו אחד. עכשיו, שום דבר לא אותו דבר. אם כל יום, אם כל יום, על החיים אחרים. יכול להיות שיום אחד הוא טובים, יום אחד רעים, אבל שם הם לא הלך אף פעם. נגיד שכל יום שהיית קמה, היה קורה לך משהו חדש שלא קרה לך עד היום אף פעם. אז את יכולה להגיד, ונניח שזה כולל אפילו דברים רעים, אבל משעמם לא יכול להיות, אף פעם לא הייתי יכולה להגיד משעמם לי. אין משעמם, זה תמיד חדש. יש כלל בסימן שיהיה לך מעניין. לא בכך שזה... הסימן הם מדהימים. שיהיה לך מעניין. טוב, עכשיו תקשיבו עוד משהו מעניין. תראו. להגיד ששום דבר לא מחויב, זה קל, אבל מה שנניח שזה קל, אבל יש משהו יותר קשה מזה. קודם כל תסבירי לי למה זה כן משנה, ועכשיו תסבירי למה זה לא משנה. לא, אני אתן לך דוגמה, נגיד שלוקחים טקסט, ואני אומר לך, תגיד לי, מה זה משנה אם כתוב ככה או ככה? נכון שזה לא משנה? אתה אומר, וואלה, לא משנה, לא משנה.
אומר לך, לא, תסביר לי למה זה משנה.